על מנת להחליף חלקים בווב הורייזון שלכם, לא צריך את כל הדבר הזה. להחלפת הרשת ב-Legacy Pro, כל מה שצריך לעשות הוא להוציא את הפיה מהמכשיר, להסיר את גומי הסיליקון, ולהוציא את הרשת מתוכו. שימו לב, אנו נרצה לנקות את הרשת ולוודא שהחורים שלה תמיד יהיו פתוחים, על מנת ליהנות מחוויית שאיפה קלה ופשוטה. להחזרה, פשוט נחזיר את הרשת אל גומי הסיליקון, נניח חזרה את הפיה, וחזרה אל תוך המכשיר. וזוהי החלפת רשת ב-Legacy Pro. Thank you.